פיזור הכנסת אכן משבש הרבה רפורמות וחקיקות כלכליות, שאפשר לומר שבהחלט התקיעו את המשק. אז בואי נראה את רשימת הנושאים המרכזיים שיאלצו כנראה להמתין, לפחות עד אחרי הבחירות. עסקת החבילה למשק שכוללת את העלאת שכר המינימום והגדלת ימי החופשה לא תצא אל הפועל. שנת 2023 תיפתח בלי תקציב מאושר, מציאות שתפגע במגוון רחב של תחומים במשק. חלקים גדולים מתוכנית הדיור הממשלתית החדשה לא תצא לפועל, משום שיישומה מצריך חקיקה. סימן שאלה מרחף על התוכנית לסיוע לעצמאים ולעסקים קטנים ובינוניים, שנפגעו בעקבות מגפת האומיקרון. גם כל ההקלות במס, כולל אלו שנועדו לעודד השקעות בתעשיית הייטק הישראלי, לא ייצאו בקרוב אל הפועל. כך גם פרויקט התחבורה המרכזי של הרכבת התחתית בגוש דן, המטרו, לא יוכל להתחיל כי החקיקה בעניין לא הושלמה. כן, מגי. זו רק רשימה חלקית, יש עוד הרבה חוקים והחלטות שהתקבלו בממשלה היוצאת שלא ימומשו בקרוב. ישראל בעיצומו של משבר כלכלי עמוק, יוקר המחיה מקשה מאוד על כולנו. מדינה תקועה, נקווה שזה לא יימשך לאורך זמן רב.